התחלנו לעסוק בקשר בין משתנים כמותיים, גם בהיבט של הסקה סטטיסטית. קשר בין משתנים כמותיים. עכשיו, אני אזכיר משהו ממה שעשינו בעבר, ואני אחבר אותו לכאן. כשאנחנו דיברנו על קשרים בין משתנים, אמרנו שאנחנו יכולים לבדוק קשרים בין משתנים כתלות בצורה שבה הם נמדדו. כאשר יש אחד איכותי ואחד כמותי, אנחנו נעסוק בהשוואות ממוצעים, ולכך עשינו ניתוחי שונות כאלו ואחרים, חד גורמי, דו גורמי. אחר כך דיברנו שאם שני המשתנים כמותיים, אנחנו נשתמש במתאם פירסון, דברים שלמדתם בתואר של מתאם פירסון, משוואת הישר, ומה שעשינו בשיעור הקודם זה בעצם ללמוד את ההסקה על האוכלוסייה מתוך נתוני מדגם שיש בהם דיאגרמת פיזור, מתאם פירסון, משוואת הישר וכו'. אוקיי? כלומר, אנחנו בתוך התחום של קשר בין משתנים כמותיים, אנחנו התחלנו כשיש לנו קשר בין X לבין Y, ואני מקווה שהיום אנחנו נכיר גם מושג שנקרא רגרסיה רב-משתנית, שבה יש יותר ממשתנה מנבא אחד. החוקיות שנעסוק בה או שתעמוד לצידנו בעבודה ברגרסיה רב-משתנית היא בנויה מתוך הדיונים בנושא של החד-משתנית. אוקיי, אז מה שאני עושה פה זה גם קצת תזכורת וגם קצת נגיעה בכל מיני נקודות כאלו ואחרות, וגם אם יש לכם איזשהו סוג של שאלות שזה בטח אולי קשורות לשיעורי בית, אם יש עושה וכן הלאה, אז אפשר להכניס את זה כאן דרך זה. אז למשל, אנחנו ברגרסיה חד משתנית, רגרסיה פשוטה זה נקרא. חד משתנית זה שתי משתנים כמותיים. כן, בעצם קשר בין משתנים כמותיים, חד משתנית, רגרסיה חד משתנית, זה שיש לי מנבא אחד, ואחד, x1 מסביר ו-y1 מוסבר. רגרסיה חד משתנית, או רגרסיה פשוטה, בעצם שיש לי מנבא אחד ומנובא אחד. אוקיי? אז ככה, מה הדוגמה שנמצאת כאן לפנינו? בעצם קשר בין גיל לשעות עבודה מול מחשב. ישנם מקצועות מסוימים שאנשים פחות משקיעים את הזמן מול המחשב, פחות מתאים להם, עובדים בצורות אחרות. כן, שעות עבודה מול מחשב. לא? כן. מה אנחנו יכולים לראות על דפוס הקשר פה? יורד לגיל, שלילי. שלילי. האם הקשר נראה הקשר חזק, חלש? חלש. חלש, נכון. רואים שיש פה פיזור מאוד גדול מסביב לקו הישר. אפילו אם הייתי מוציא את הקו, יכול להיות שלא הייתי מזהים בכלל שיש מגמה שלילית, נכון? אם הייתי מוציא את הקו, הייתי מנטרל שנייה את הקו, פחות, אולי מישהו, רובכם להערכתי אומרים בכלל אין פה קשר. נכון? גם לפי השיפוע, גם לפי השיפוע, אבל החולשה או החוזק של הקשר נקבעים בעיקר על פי הסטיות מתוך הקו. ככל שהסטיות יותר גדולות, אז הקשר יותר חלש. מי מחליט איפה לעלות הקו? לא, לפי הנתונים. זאת אומרת, איפה עובר הקו? לפי משוואת הניבוי. נוצרת משוואה. איך נוצרת פה משוואה? אני אגיד על זה משפט. נכון. משוואת הניבוי, פה בא. אצלנו זה A ועוד B כפול X. זאת משוואת הניבוי. אוקיי? Okay? עכשיו, בשיעור קודם, מי שכן כן, פספס את השיעור הקודם, גם דיברתי על כך שלפעמים נבדקים חריגים לכאן ולכאן, יכולים להסיט או ליצור מגמה באופן עקרוני. יש פה איזושהי מגמה שלילית. מה זה מגמה שלילית? זה ככל ש-X עולה, Y יורד, נכון? בעצם. ש-X נמוך, ה-Y גבוה. באופן עקרוני, יכול להיות שאם הייתי אפילו מוריד אולי שניים או שלושה, לא שאני אומר שצריך לעשות את זה. בואו, שתבינו, רק בשביל ללמוד את הנושא של השיעור, כי אני לא אחזור על כל הפלטים שהראיתי בשיעור הקודם. אבל אם נניח הייתי מוציא שניים מכאן שיש להם X גבוה ו-Y נמוך,
יכול להיות שהקו אפילו היה מתאזן והקשר היה שואף לאפס. יכול להיות. כי לפעמים יש נתונים שהם נמצאים עם המגמה או מחוץ למגמה, הם משפיעים על עוצמת הקשר, לפעמים מקטינים ומגדילים אותו. הראיתי אז בדוגמאות בשיעור שזה ממש אפילו בין מתאם בינוני לשואף לאפס. כלומר, כשאני מוציא שניים, שלושה נבדקים, זה יכול בהחלט לקפוץ בצורות משמעותיות, תלוי איך הנתונים מסודרים. גם כאן, לדעתי, אם הייתי מוציא שניים, שלושה שיש להם את אלו, שיש להם יחסית Y נמוך ו-X גבוה, יכול להיות שהקשר היה כמעט שואף לאפס, יכול להיות. לא בודק את זה עכשיו. קשר שואף לאפס זה אומר שאין בעצם... כן, שואף לאפס. כן, הגיל לא, בעצם הגיל, ידיעת הגיל לא עוזרת לנו לניבוי שעות עבודה, שעות עבודה מול מחשב. אוקיי? עכשיו, אז זאת דיאגרמת הפיזור. היה לנו גם מושג בעבר שנקרא מתאם פירסון, נכון? שהוא נמצא... מתאם פירסון שנמצא למטה בתוך הפלט, דרך אגב זה הפלט של הסטטיסטיקה הטורית, אתם מניח שאתם אמורים מכירים את זה. יש גיל, ממוצע גילאים 33.8, סטיית התקן, ממוצע שעות עבודה מול מחשב, מן הסתם שבועי ולא יומי, כ-23.77, סטיית התקן כך וכך. ויש פה את טבלת המתאמים, וזה מתאם פירסון, פירסון קורליישן, זה X וזה Y הרי בעצם, גיל. בשעות עבודה, ומתאם פירסון נמצא כאן, מינוס 0.206. זה מתאם פירסון. בדוגמה הנוכחית, מינוס 0.2 זה קשר מה? שלילי, חזק, חלש, בינוני, מה זה? חלש. חלש, נכון. ככה הגדרנו אותו. אנחנו אמרנו שמתחת ל-0.3 זה קשר חלש. אוקיי, מינוס 0.2, קשר שלילי חלש. עכשיו, זה במדגם. נכון? זה במדגם. קשר חלש. השאלה, האם אני יכול ללמוד מהמתאם הזה על האוכלוסייה? עכשיו, דרך אגב, מי שהיה בשיעור קודם, עשינו את זה, זה רק תזכורת. אני ככה קצת אתן יותר דגש לאלו שיעור קודם. אני רוצה ללמוד מזה על האוכלוסייה. אני רוצה לדעת, על סמך זה, האם גם קיים קשר באוכלוסייה או לא. חוזר עוד פעם, יש לי כך וכך, יש לי 120 עובדים, אני לא עשיתי את המחקר, זה המתאם שקיבלתי, נקודה. אבל אם קבוצת העובדים הזאת, אותם 120, מייצגים איזושהי אוכלוסייה רחבה יותר, ארגון גדול שיש בו אלפי עובדים, שהם מדגם מייצג שלו, אני רוצה להשליך מהם על הכל, על כל הקבוצה, נכון? ולכאן, כשאני רוצה לעשות את זה בשלב הזה, נכנסת לי בעצם העסקה הסטטיסטית. ואז מה שראינו, דיברנו עליו בשיעור קודם, שיש לנו מבחן שנקרא מבחן סטטיסטי למובהקות המתאם. מבחן למובהקות המתאם הליניארי. שבו כמו כל מבחן סטטיסטי יש לו מה H0 ו-H1, ומה H0 צריכה להגיד אצלו? אין קשר, ו-H1 צריכה להגיד יש קשר, אוקיי? וה-H0 אומרת, אין קשר ליניארי בין לבין, בסדר? במקרה שלנו זה גיל ושעות עבודה מול מחשב, ו-H1 צריכה להגיד יש. יש קשר ליניארי בין לבין, בסדר? איך הגענו מהפירסון לזה? אוקיי. פירסון הוא מדד של עוצמת קשר במדגם, נכון. נקודה. עכשיו אמרתי, אני אחזור. אני רוצה גם לקחת את אותם נתונים שיש לי ולראות מה אני יכול להכליל מהם. מה אני יכול לומר על אוכלוסייה רחבה יותר כשהם מדגם מייצג שלה. אוקיי. אם בארגון שלי יש 120 עובדים וזה... דפוס הקשר, בזה סיימתי. אבל אם קבוצת הנתונים שלי הם מדגם מתוך ארגון רחב יותר, מתוך קבוצת אנשים גדולה יותר, אבל אני רוצה להשליך מהקבוצה הקטנה לקבוצה הגדולה. מכאן אז עוברים לשלב של העסקה הסטטיסטית. אני גם עושה את זה ככה, אני עובר
לשלב אחר. אני רוצה להגיד משהו על אוכלוסייה רחבה יותר מתוך נתוני המדגם. עכשיו, באוכלוסייה הרחבה, אלו נתוני המדגם וזה הקשר. באוכלוסייה הרחבה, שזה נניח אוכלוסייה רחבה, אני לא יודע מה המצב, נכון? אולי המצב הוא שיש איזשהו קשר, אולי המצב שאין קשר. האם אנחנו בוודאות יודעים שבאוכלוסייה יש קשר? לא. לא. למה אנחנו לא יודעים את זה בוודאות? אבל המיטה מצאה לנו 0.2. למה אנחנו לא יודעים את זה בוודאות? כי מה? לא, לפני שהסקנו, סתם. הנה מתגם יצא 0, מינוס 0.2. למה באוכלוסייה זה לא מינוס, סליחה, לא קשר כזה, קשר שלילי כזה. באוכלוסייה אולי יש קשר שלילי כזה. איך אנחנו יודעים שלא? יצא 0.2 במתגם, מינוס 0.2. למה באוכלוסייה זה לא מינוס 0.2? איך? הרי המדגם הוא מה? הוא מדגם מקרי. יכול להיות שתהליך הדגימה הוא אקראי, יש לו איזשהו סוג של מנעד של תוצאות אפשריות, נכון? יכול להיות שבאוכלוסייה דווקא אין קשר, שם בחוץ פה יש קבוצה שלקח לי והיא נורא מבסוטית מהקורס שהם לומדים, אבל הרוב לא יהיו מבסוטים מהקורס שהם לומדים, חנן, אוקיי? אז אני לא יודע... באוכלוסייה, במדגם יש קשר, נקודה. זה ראינו על ידי הפיר. נכון. עכשיו אני רוצה להשליך מזה על הקבוצה הרחבה יותר. אוקיי? במבחן אתה פשוט תגיד לנו, אתם צריכים לעשות את ההסקה הסטטיסטית הזאת? כן, צריך להגיד לכם, תגידו מה אתם יכולים לומר על האוכלוסייה, על זה, עשית לכם גם בשוכי בית. אוקיי? אז הנקודה היא שאני רוצה לדעת משהו על כלל האוכלוסייה. עכשיו, איך אני יכול לדעת? אצמח בדיקת השעות, H0, H1, וכלל ההחלטה. יש לי פה את ערך השיג, נכון? זה ערך השיג? מה המסקנה שלנו? האם יש קשר באוכלוסייה או אין קשר? נכון, בדיוק. סיג שווה 0.024, נכון? 0.024, אני רושם את זה כאן, נכון? הוא קטן מ-5%, קטן מ-0.05, לכן דוחים את H0, כלומר, ברמת מובהקות של 5%, אני יכול להגיד שמה? שקיים קשר לא רק בקבוצה מדגם, אלא איפה? גם באוכלוסייה. במדגם יש קשר. 0.-0.206. חלש. זה לא אמרנו שאין, אמרנו שיש קשר, יש קשר חלש. עכשיו אני רוצה לדעת האם אני יכול להשליך מתוך תוצאות המדגם על האוכלוסייה. איזה? ממיטם הפירסון, מנוסחאות של מיטם הפירסון, תראה, אני לא נכנס אתכם לנוסחאות כמעט בכלל, כאילו מעט מאוד נוסחאות נכנס אתכם בכלל. באופן עקרוני, זה תחשיבים שבנויים עצמך מיטם פירסון, אני לא יודע מה אתה זוכר מתוך לימודי הסטטיסטיקה, אבל שעושים, איזשהו סוג של מבחן, עושים באופן עקרוני, מעין סוג של כמו ציון תקן, כמו Z, ומשווים את ה-Z ל-Z של אלפא וכן הלאה, אז גם פה, עושים פה איזשהו, עושים פה איזשהו תחשיב שהוא בנוי על סמך המתאם של המדגם ומשווים אותו לאיזושהי התפלגות תיאורטית. אין לי דרך אחרת, והחישוב נחסך פה, צורת החישוב נחסכת כאן, אלא אך ורק תוצאתה הסופית. אתה אפילו לא יודע מה הנוסחה, הנוסחה היא... לא. מה? נכון, יפה. יש פה באופן, כשהוא כותב לך פה את הסיג, באופן עקרוני, זה בנוי. על סמך איזושהי התפלגות, שהיא די שואפת לנורמלית, זה קודם כל התפלגותי, והתוצאה שלך נמצאת איפשהו, ה-0.206 נמצא איפשהו בהתפלגות, ועל פי זה הוא מחליט. אוקיי? אני בכוונה לא מסרטט את ההתפלגות ולא מסרטט את המיקום שלה, כי זה יותר מורכב מכאן, אני לא רוצה עכשיו לפתוח, רגע, זה ככה, זה ככה, אבל זה בנוי על סמך איזושהי התפלגות. אז המסקנה היא שיש קשר ליניארי בין הגיל לשעות עבודה מול מחשב, גם לא רק בקבוצת המדגם, אלא גם באוכלוסייה הרחבה יותר. בסדר?
ודבר נוסף שראינו בשיעור הקודם, ראינו גם מה? את המשוואה, נכון? קואפישנט זה מקדמים. כן. אני עברתי הלאה למשוואה, זה בסדר? יש את המשוואה. קואפישנט זה מקדמי המשוואה. מקדמי המשוואה במדגם, מקדמי המשוואה של המדגם נמצאים כאן. זה A וזה B. זה A וזה B. אותם A ו-B של המשוואה. זה A וזה B. מהי משוואת הניבוי בדוגמה שלנו? כמה שעות עבודה מול מחשב אני אנבא לעובד כזה וכזה? בואו, מהי משוואה פה? 27.98. אוקיי. פחות 0.125. 27.979 מינוס 0.125 כפול X. זאת המשוואה בדוגמה. אוקיי. קודם כל אפשר לעשות באמצעות זה ניבוי, נכון? כן. כלומר, אני יכול למשל לנבא כמה שעות מול מחשב צריך לעבוד אדם שגילו 35 או 40. אוקיי? בואו נציב. נעשה ניבוי. נציב בבקשה. נניח, X שווה 40. מה הניבוי? נניח סתם שרירותית לקחתי עכשיו איזשהו... 27.979. כמה זה יוצא, בבקשה? מינוס 22.9. מינוס 22, לא. סליחה, זה 22. 0.25 כפול 40. בערך 23. בערך 23. אוקיי? זאת אומרת, שזה הכמות שעות העבודה שאני אצפה לאדם שגילו 40, לעובד שגילו 40. זאת התחזית. במדגם. חוזר ומדגיש, זאת התחזית במדגם. עכשיו. הסקת ככה. לגבי האוכלוסייה הסקת קודם כל שיש קשר, שהנתונים תומכים בטענת הקשר. לגבי עוצמת הקשר באוכלוסייה, אין לך מידע הזה, אתה יכול להעריך בצורה מסוימת שהוא מן הסתם לא אמור להיות צפוי להיות קשר מאוד חזק. אוקיי? אין לך מידע הזה, גם לא חשפתי אתכם בעוד פריטי מידע שאפשר לחשב כל מיני סוגים של, לא שמעתם בעבר, רווחי סמך כאלו ואחרים. אפשר לבנות כל מיני רווחי סמך כאלו ואחרים, לעשות הערכות. לא נכנסתי עד כדי כך. כל מה שאתה בעצם מסיק זה, האם הנתונים מעידים על כך שיש איזשהו קשר או לא. כלומר, במובן של ה-1 ו-0. 0 מבחינתך, למשתנה הזה הוא לא רלוונטי. 1 זה אומר שהוא כן רלוונטי. מה עוצמתו? לזה אני לא נותן תשובה. כנראה שהיא לא עוצמה גבוהה, כי הנתונים במדגם לא תומכים בעוצמה גבוהה. בסדר? נכון, נכון. אתה לא אומר אחד לאחד שיש קשר חזק. כשאנחנו אמרנו פה שדוחים את H0, קיים קשר ליניארי, אמרתי לכם עכשיו, קיים קשר ליניארי בין הגיל לשעות עבודה ומחשב. אני לא יודע מה עוצמתו של הקשר, נקודה. אני יכול להעריך שהוא אינו קשר חזק. זה כל מה שאני מצפה מכם לדעת, לא מעבר לכך. בסדר? אוקיי.
אז התחזית היא 23 שעות עבודה מול מחשב, ומה אני רוצה עוד להגיד מכאן? שאלתם אותי על משמעות המקדמים, שזה דבר שחשוב להבין, כי יופי יופי משוואה ומנבים. מה זה בעצם אומר? מה אומר הערך הזה, השיפוע? זה בעצם ה-B וזה ה-A. ב-X. תוריד. מה שזה אומר זה בעצם מייצג את קצב ההתקדמות או קצב השינוי ב-Y כפונקציה של X. זה כללי. עכשיו, מה זה אומר במונחי הדוגמה? ככל שהעובד עולה בגילו, אנחנו לא יורדים בגיל לצערי, אנחנו רק מתבגרים יותר ויותר, ככל שגילנו עולה, מה יקרה לשעות עבודה שלנו במחשב? בדוגמה הנוכחית, מה יקרה? הם צפויות לרדת, צפויות לרדת, כי זה צפי. נכון? זה תחזית. בכמה? למעשה 0.125 זה שמינית. בשמינית שעה. אתם יכולים להשאיר את זה גם 0.125 אם יותר נוח. זה אומר שכאילו ככל שאני עולה בגיל, כל שנה שאני עולה בגיל, הצפי שאני ארד בשעות עבודה מול מחשב בשמינית שעה. זה הצפי. האם, בסדר? מבחינת זאת המשמעות של השיפוע. האם הצפי הזה הוא מאוד מאוד מדויק או לא? על פי נתוני הדוגמה. לפי מה שראיתם פה בגב. מה? הוא משוער. והוא חלש. למה הוא חלש? בי זה השיפוע. בגלל שהפירסון חלש. הרי מה זאת אומרת? אתם רואים שיש פה פיזור גדול. מכיוון שכשאני עולה בגיל, יש צפי לירידה, אבל הניבוי, התחזית שלי היא לא כך מדויקת, מכיוון שהפירסון חלש, מכיוון שהקשר עצמו הוא קשר חלש, הוא לא קשר חזק. אז זאת התחזית, נכון, נקודה. זה מה יש לי כן לחזות. אבל אני צריך לדעת מראש, ואני מצפה מכם לדעת, שהצפי הזה הוא לא מאוד מאוד מדויק. למה הוא לא מדויק? כי הקשר אינו חזק. אוקיי? מה זה? איי, יקירי, שנייה. אחד אחד. אתה באמת מכין, שנייה, אתה מכין את השאלות להמשך השיעור, אתה עושה את זה בצורה מאוד קונסיסטנטית, זה בסדר, אבל סבלנות. בסדר, סבבה. שנייה. זה אומר שזה התחזית לכמות שעות עבודה שבועיות שיעבוד עובד שגילו 40. כשהוא 40, אם הוא יעלה שנה הבאה ויעלה בין 41, אז כמה אנחנו צופים שהוא יעבוד? 23? פחות שמינית. יפה אמרת. ושיהיה בין 42, פחות עוד שמינית. ושיהיה בין 45, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? בסדר? זה דבר אחד, זה השיפוע. דבר נוסף שאני רוצה לדבר עליו, וזה כמו שקיבלתי פה את ההכוונה, לגבי הקבוע, A. מה זה אומר ה-A? מה זה אומר ה-A? אוקיי, זה תלוי איך כותבים, עם א' או עם ה'. אבל סתם, זה בתור בדיחה. אבל מה זה אומר? שמה? זה בעצם התחזית. כאשר מה? איזה משתנה יש לנו פה מנבא? X הוא 0. ה-A מייצג את התחזית, את הניבוי, כאשר ה-X שווה 0. עכשיו, מזה אני רוצה גם לפתח עוד משהו. מה קורה פה? כאשר X 0, מה קורה? שהעובד הוא בין 0? אין שיפוע. לא, אין שיפוע. כמה שעות עבודה מול מחשב המשוואת? 30 שעות, 28 שעות בשבוע. הוא נולד, הוא צריך לעבוד 27 שעות. אבל אתה יכול לתחום את זה בגילאים? רגע. עכשיו, קודם כל, מה אומר ה-A? זה אומר שכאשר עובד שגילו 0 שנים, כן? הוא אמור לעבוד מול מחשב בערך 28 שעות שבועיות. אוקיי? זה הפרדוקס או הבדיחה מתוך הנתונים. עכשיו, איך אנחנו מיישבים את זה? למה זה קיים? הקו הוא קו שהולך ממינוס לסוף לפלוס לסוף. הוא קו, קרא לזה חמור. הוא לא מבין מהי הקבוצה שאיתה אתה עבדת. אוקיי? מה שכן אני מצפה מכם לדעת, דרך החוסר היגיון של הדוגמה, שהיכולת שלנו להשתמש במשוואה היא תמיד בגבולות שבו בנינו אותה. שימו לב, הקו הוא הולך ממינוס אינסוף של X עד פלוס אינסוף. גם עובד בין 65, לא בטוח שהניבוי פה יהיה ניבוי מדויק, אוקיי?
לכן, אני חוזר איזושהי נקודה, ואני מבקש, זו נקודה חשובה. אתם יכולים, אנחנו יכולים להשתמש במשוואת הניבוי בתוך הגבולות בהם היא נבנתה. כלומר, היה לנו פה עובדים מגילאי 25 בערך עד גילאי 45, אוקיי? אני לא יודע מה יקרה עם מישהו שהוא כמובן עבודת ילדים סתם, או מישהו שעובדים יותר צעירים, זה ברור שזה לא רלוונטי פה, אוקיי? וכנראה, אני לא יודע מה הם עובדים מאוד מאוד מבוגרים, כי הם לא חלק מהנתונים שבהם נבנתה המשוואה, בסדר? זה גם לא רלוונטי, כי הם לא מבינה? לא חלק מהכוח העבודה. תסתכלי, אני אחזור על פי הבסיס של החוסר היגיון של הדוגמה. מה קרה פה? מה זה כאשר x שווה 0? מה זה a? a זה y כובע, כאשר x שווה 0. מה זה אומר? עונה לא 0, x שווה 10. עובד בגיל 10, x שווה 10. מה קורה? יש עובד בגיל 10? לא. ויש לו תוצאה. אז זאת אומרת, נכון, אז מה שאני אומר שאנחנו יכולים, רשאים, להשתמש במשוואה אך ורק בגבולות הללו, בגבולות שבו בנינו אותה. ייתכן שמחוץ לגבולות אנחנו נקבל ערכים לא הגיוניים, בלתי סבירים, ואין טעם להשתמש במשוואה אז, אוקיי? עובד בגיל 10, יש לו ניבוי פה. יש עובד בגיל 10? מה? לא פה. כאן זה בין 20 ל-50 או בין 25? 25 בערך עד 45. תלוי איפה יש נתונים. אוקיי? אוקיי? כלומר, עד איפה פחות או שיש לנו נתונים, אנחנו יכולים להשתמש. מעבר לכך, היכולת שלנו להשתמש היא מוטלת בספק, אם בכלל פופעים גם עם התוצאות לא הגיוניות. לא נהוג להשתמש, אוקיי? זו הסיבה שמראש, כשעושים מדגם, שיש על זה דיברנו בשיעור שעבר, צריך לקחת קבוצה כמה שיותר רחבה, כדי שיהיה לנו אפשרות לראות שינוי, אוקיי? ומעבר לרוחב של הקבוצה שישנו, אנחנו לא מסיקים באמצעות הקו. זה לא A, תקשיב. זה X שווה 20 פה. שים לב. X שווה 0, אתה הולך עוד יותר אחורה. אין לך את זה. פשוט עשיתי זום, הנה, לנקודות שבה יש נתונים. הוא לא מציג מנקודת ה-0. שם לב, גם פה לא מתחיל מ-0. מתחיל מ-16. אז רגע, פה אנחנו נתבסס רק על קבוצת גיל מסוימת בעצם? אנחנו לא יכולים להתבסס פה על כל... לא שאנחנו יכולים להתבסס. הנתונים שלנו מבוססים כבר על קבוצת גיל של עובדים, פלוס מינוס בין 25 ל-45. כשאני רוצה להשליך מזה הלאה, אני כבר אומר שאני לא יכול להשליך על עובדים בגילאים אחרים, מעבר לקבוצה הזאת, אוקיי? בסדר? והסבר, הבהרתי את זה דרך החוסר היגיון של התוצאה שאם עובד בגיל 10, אם אני מציב פה x שווה 10, אני אקבל תוצאה. כי זה קו, הוא רץ ממינוס לסוף פלוס, הוא תמיד ייתן לך תוצאה. הוא ייתן גם תוצאה שלילית. אם תקחי עובד בין אולי 80, כן? סתם, אז הוא יקבל תוצאה שלילית שגם ככה חסרת היגיון. יש פה, כי זה קו שרץ, זה משוואה שרצה ממינוס לסוף פלוס לסוף, אבל אין לה קיום, אין לה משמעות מעבר לתחומים שבו אנחנו בנינו אותה, אוקיי? טוב, זה לגבי המשוואה של המדגם, הניבוי, מקדמי המשוואה, והדבר האחרון, שזה מבחינתי מייצג את החלק של החזרה שלנו על מה שלמדנו בשיעור הקודם, זה הנושא של המבחן הסטטיסטי, חלק הזה, זה לא רלוונטי לנו, חלק הזה, זה בעצם, מישהו זוכר מה המבחן הזה עושה? מישהו בשיעור קודם? אותו דבר. נכון, אותו דבר כמו מה? כמו למעלה. כמו הזה של המיטה, נכון, הוא בעצם בודק, זה מבחן. מבחן למובהקות, המשוואה או השיפוע. והוא בודק בעצם האם השיפוע שווה 0 או שונה מ-0. איזה שיפוע? לא של המדגם, אלא של האוכלוסייה. זה מבחן סטטיסטי. הוא אומר, האם באוכלוסייה יש מצב שבו השיפוע שווה 0? האם באוכלוסייה יש מצב כזה שבו השיפוע שווה 0? או שמה באוכלוסייה נניח יש שיפוע כזה? שיפוע שונה מ-0.
אוקיי? זה ה-H0H1. וכמו שהיא אמרה, כאן זה במידה מסוימת חוזר על מבחן המתאם, זה אפילו עם אותו ערך של סיג, אתם רואים? הסיג שם 0.024 וגם פה 0.024. ואני חושב שאמרתי לכם שהסיבה שאני מלמד או מזכיר את זה כאן, כי בהמשך, כשנלמד רגרסיה מרובה, יהיה לכל אחד מהם ערך אחר. כשזה רגרסיה פשוטה, אז זאת אומרת, יש רק X1 שמנבא את Y, אז אתה מקבל את אותה תשובה מכיוונים של... כן, כן, אתם יכולים לראות את זה כבר היום, כן, בהחלט. בסדר? אבל שאני אומרת, זה הסיג, נכון, לא הסיג. מה? כן, כן, סיג, הסיג הוא רלוונטי. זה מה שרלוונטי, זה סתם חלק מהדרך. אוקיי? בסדר? אוקיי? זה מבחינתי ממצא את החלק של החזרה על חומר של השיעור הקודם, בסדר? ואם יש למישהו יש שם שאלות לגבי זה, זה הזמן לשאול. זה הזמן גם למשוך זמן. אפשרות... דוחים, זאת אומרת שהשיפוע שונה מ-0. כן? איפה רשמתי? כתבי שונה. שיפוע. נקודה, זה חשוב דווקא הנקודה שלך לגבי הקטע של סימונים. תראו, יש פה הרבה מאוד סימונים, ולפעמים אפשר ללכת לאיבוד. בואו נסכם בינינו, עזבו את כל הסימונים שכתובים בפלט, אני אומר ככה, כשהמשוואה במדגם, שימו לבקשה כדי שיהיה לנו סדר. A ו-B, בסדר? כשהמשוואה של המדגם, כשהנתונים של המדגם, אני כותב A ו-B קטנים בלועזית. כשאני עושה בהסקה סטטיסטית, אז אני רושם שיפוע בטא, זה בעצם הערך של האוכלוסייה. נתוני המדגם רשומות, יירשמו באותיות לועזיות קטנות, אוקיי? ואילו כשמדובר באוכלוסייה, בהסקה הסטטיסטית, אני ארשום אותיות יווניות. או גדולות, אוקיי? בסדר? זה למעשה מייצג בטא. קצת כמו מיו שדיברנו עצמו, זה כך נהוג לרשום אותיות יווניות כמייצגות ערכים של האוכלוסייה. בסדר? מי זה הכל? את לא צריכה... כן. כן. זה יתעסק, כשאנחנו נעסוק בזה, אנחנו נעסוק בזה יותר כאשר נבדוק יותר ממשתנה אחד. שהוא כמה משתנים שאנחנו נבדוק, נשים אותם. עכשיו, כרגע אני רק מציג את הדרך לקבל מידע על הקשר בין המשתנים, דרך מטעם פירסון ומבחן מובהקות שלו, ואמרתי שמה שמסקנת מבחן פירסון, מטעם פירסון פה, שדוחינו את H0, נכון? סיכמנו שבעצם יש קשר, כלומר זה ה-H1 שהתקבלה ה-H1, זאת ההשערה שהתקבלה בסופו של דבר, נכון? למה שראינו פה, שיפוע שווה 0 שונה 0, גם פה קיבלנו את המסקנה שהשיפוע שונה, זה הכל. את יכולה להגיד, זה מיותר לעשות זה פעמיים, כי עשית את זה כאן, למה צריך לעשות את זה כאן? נכון, זה מיותר, ברגרסיה פשוטה, זה מיותר, נקודה, צודקת. עכשיו שאנחנו עומד רגרסיה מרובה, תראי שלכל אחד מהם יהיה ערך אחר, יהיה משמעות אחרת, כן. כן? במבחן הזה בעצם המסקנה אומרת, ברמת מובהקות של 0.05, כי אנחנו עובדים באלפא של 0.05, המשוואה לניבוי שעות עבודה מול מחשב, חוזר, המשוואה לניבוי שעות עבודה מול מחשב באמצעות הגיל, מובהקת, או בניסוח אחר, השיפוע של משוואת הניבוי באוכלוסייה כמובן, שונה מ-0. אוקיי? או עוד סוג של ניסוח, בעצם, שידיעת הגיל, מה היא? היא עוזרת, היא משמעותית, במה? בניבוי שעות עבודה מול מחשב. אבל עדיין, דחינו את H0, לא גבוהה, לא גבוהה, אבל דחינו. נכון. נכון. מסכים? טוב. הלאה. עכשיו אנחנו נעבור לדבר על רגרסיה רב משתנית. עכשיו,
תראו, יש פה הרבה מלל וכל מיני אותיות. בואו ננסה יחד לנסות להבין משהו ברמת העיקרון של זה, כי זה לטעמי מה שיותר חשוב. אני בטח לא אבקש מכם להתעסק בחלק של הנוסחאות. במשוואה רב משתנית בעצם, מנבאים, משתנה תלוי אחד באמצעות כמה משתנים בלתי תלויים. כלומר, הרעיון המרכזי פה, שאני בונה, נוצרת איזושהי משוואה לינארית במהותה, שהיא נראית, חוזר, אני רוצה באמצעות כמה איקסים, אני רוצה באמצעות כמה איקסים לנבא את וואי. עכשיו, אני בעצם מבנה משוואה, או תיבנה משוואה, שתראה דבר כזה. y כובע שווה ל-a, ועוד b1, השיפוע של המשתנה הראשון, כפול המשתנה הראשון, ועוד b2, כפול x2, ועוד ועוד ועוד. טוב, אנחנו לא נעשה יותר משלושה, ארבעה משתנים, חמישה, זה במקסימום, כן? אפשר לעשות גם 20. בסדר, אבל זה הרעיון. ועוד? כלומר, תהיה משוואה שיהיה לה קבוע, ועוד שיפוע של משתנה אחד כפול ה-X שלו, שיפוע של השני כפול ה-X שלו, עד שיפוע של משתנה K כפול ה-X שלו. מה? תיבנה משוואה שבה יהיה קבוע A, וחיבור של שיפוע של משתנה כפול ה-X שלו. שיפוע של המשתנה השני כפול ה-X שלו וכן הלאה. עד K, באופן תיאורטי. עכשיו. עזוב. אמרתי, בוא. אמרתי, כתוב פה הרבה דברים. בסדר, לא, אני רוצה שאנחנו באמת לא נתמקד בחלקים יחסית הפחות מיותרים של העניין, אלא נתמקד בלב העניין. גם חלק גדול מה שכתוב כאן, אני לא תמיד אני את הכל מסביר, כי זה לטעמי פחות חיוני. בסדר? קודם כל, אם הבנו שיש כזאת משוואה, זאת אומרת... זה מה זה? זה A או A? A, אצלי זה A. כי רשמת... בסדר, עזבו. חבר'ה. זו זה קו, אוקיי? בסדר, די. בסדר. אוקיי. עכשיו... שנייה. N זה כמות נבדקים. לרוב N מייצג כמות נבדקים, כי יצג כמות משתנים. עכשיו, ככה. למעשה, מה זה בעצם אומר? ניקח דוגמה. יש פה נותן דוגמה שדווקא יחסית דוגמה שאני יותר מחבב אותה. למשל, אם אני רוצה לנבות מחיר של דירה. נניח רוצה לנבות מחיר של דירה. אני יכול להכניס לתוך המשוואה מספר משתנים. שטח, הקומה של המבנה, הדירה, סליחה, הגיל של המבנה, נכון? אני יכול לרצות באופן עקרוני, נניח, לנבא את המחיר באמצעות כמה משתנים בלתי תלויים. אלו כל אלו משתנים בלתי תלויים, ואני באמצעותם רוצה לנבא משתנה תלוי אחד. כי זה המחיר, אוקיי? נניח, ה-Y מחיר דירה, ואני רוצה לנבות אותו באמצעות שטח, קומה וגיל, לא של האדם, אלא של המבנה. אוקיי? עכשיו, אני פה השתמשתי רק בשביל הדוגמה לתת את, את התוכן, בסדר? תרשו לעצמכם פחות, אל תשבו על, על הטקסט הזה, כאילו שכתוב שם. אנחנו מתוך זה נוציא את הדברים המרכזיים, בסדר? שנייה. ה-Y זה בעצם התלוי, ואלו שלושת הבלתי תלויים. עכשיו, מה קורה פה בעצם? אני בונה, תיבנה איזושהי משוואה,
שכל פעם שאני אשנה יחידה באחד המשתנים, צריך המחיר להשתנות, נכון? שאם אני אקח דירה, לצורך העניין, נניח דירה עם בניין בגיל 10 שנים וקומה שלישית, אם השטח שלה יהיה 100 מטר מרובע, יהיה לה ניבוי אחד, אם השטח שלה יהיה 120 מטר מרובע, יהיה לה ניבוי אחר, נכון? אוקיי? כלומר, יש פה בעצם, יכולה להיות פה השתנות בכמה תכונות. אוקיי? השיפוע ייצג את השינוי רק באחד. אנחנו נעשה את זה דרך הדוגמה. נכון. כאשר האחרים מנוטרלים. השיפוע ייצג את השינוי באחד, אנחנו נעשה את זה דרך הדוגמאות, אוקיי? השיפוע, זה באופן עקרוני, אוקיי? כשאנחנו נבנה משוואה, כשתיבנה משוואה, אז נבנה דרך הפלטים, תיבנה משוואה, יהיה קבוע אחד, ויהיה לכל אחד שיפוע. מה יגיד למשל, נניח אם B1 מייצג את השטח, רק לצורך הדוגמה כדי שזה יהיה אולי יותר ברור. מה יגיד B1? זה יגיד בכמה צריכה להשתריך לשנות מחיר הדירה, שמה? שאני משנה לה את השטח ביחידה אחת, אבל היא מה? היא נמצאת באותה קומה, ובגיל קבוע. אז מה זה ה-A? A מייצג את הניבוי כאשר כולם שווים לאפס, שלפעמים זה חסר חשיבות. בואו. תראו, אני לא רוצה, בואו נעשה ככה. בואו, עד שלא רואים דוגמה מספרית לזה, פחות מבינים את זה, במיוחד באופן פורמלי. אוקיי? אז ככה. למעשה, כשאנחנו עובדים במודל רב משתני, על המשוואה נעזור, עד שאנחנו לא נראה דוגמה שמשוואה, אז אנחנו נבין את זה קצת יותר. יש אחר כך בהמשך דוגמאות, אני לא רוצה לקפוץ אליהם. כשאנחנו עובדים במודל רב משתני, בעצם יש פה איזושהי הסתכלות רחבה יותר, ומשתמשים במדד שדיברתי עליו בעבר, או לא זוכרים בעבר, או בשיעור הקודם, דיברתי עליו שנקרא אחוז שונות מוסברת. אחוז שונות מוסברת באופן עקרוני, זה בעצם אחוז שונות מוסברת, הוא מייצג את כוח ההשפעה של המשתנה אחד על המשתנה התלוי. של משתנה מסוים על המשתנה התלוי. עכשיו, אני אזכיר, עשיתי בשיעור קודם, אני אתחיל את זה עם אחד ואני ארחיב את זה הלאה. בוא נניח שזה מייצג את השונות של Y, של המשתנה התלוי. ואני מנבא אותו באמצעות איזשהו X1. מן הסתם, יש מתאם בין Y ל-X1, כלשהו. קודם ראינו מינוס 0.2, לפני כן ראינו 0.8, 0.4, יש כל מיני תוצאות, נכון? אוקיי. עכשיו אמרתי בשיעור קודם, ש-4 ריבוע מייצג את אחוז השונות המוסברת, אחוז ההבדלים במשתנה אחד, שניתן להסביר באמצעות המשתנה השני. אוקיי. אמרתי ש-4 ריבוע מייצג את אחוז השונות המוסברת. כן. אם אתם רוצים איזשהו תוכן בראש, כדי שלא יהיה לגמרי פורמלי, כללי, בואו נניח שאנחנו עוסקים בסיפור עם הדירה והמחיר, אוקיי? נניח Y זה מחיר של דירה, מחירי דירות, ו-X מייצג שטח, אוקיי? אז ברור שהשטח של הדירה משפיע על המחיר, נכון? נניח, אוקיי? ונניח שהמתאם הוא 0.5. נניח.
אז מה, כמה הוא 4 ריבוע? 0.5 בריבוע, כמה זה? 0.25. מה זה אומר? שבעצם, אם זה כל השונות של y, רבע מתוכו, אם עשיתי יפה רבע, שייך ל-x1. השטח אחראי, במרכאות, על 25% מההבדלים במחירים. עשינו את זה ניתוח שונות, אני קראנו את הבריבוע, פה זה נקרא 4 בריבוע. השטח אחראי בערך על רבע, 25% מההבדלים במחיר. אין הבדל. זה בעל אותה משמעות, נכון? לכן אני מכניס את זה לתוך אותו קונטקסט, נכון? כל ההבדל היחיד שנעוץ בכך שבעתה, ה-X המנבא, הבלתי תלוי, הוא משתנה איכותי, קטגוריאלי, שיש בו כמה רמות, סוגי תמריצים, אני כבר לא זוכר דוגמות שעשינו, ופה, ה-X הוא משתנה כמותי, מספרי. זה כל ההבדל. אוקיי? עכשיו, כשנכנסים למודל שיש בו יותר משתנה, עד כאן רגע, כל מי שלא היה בשיעור עם אחוז שלא מוסבר את זה, ברור לו, אם יש שאלות, אז תשאלו, אולי אני אחכה כדי שאני אמשיך לשלב הבא. וכל מי שלא היה בשיעור הקודם, בעצם עשיתי הרחבה, שאת אותו מטעם שאתם מכירים, העליתי אותו בריבוע, ואמרתי עכשיו, מעכשיו הוא אחוז שונות מוסברת. הוא מונח שכבר דיברנו עליו בעבר. אוקיי? עכשיו, כשמכניסים עוד משתנה, מה קורה בתוך הציור הזה? מכניסים את X2, נניח שזה, whatever, מה זה? קומה. קומה של המבנה. קומה 1, קומה 2, 3, 4, 5, או whatever, כמה קומות שיש. זה גם יסביר חלק, נכון? יכול להיות שזה יהיה חלק חופף, יכול להיות שלא, מן הסתם. אבל אם אני מכניס משתנה למודל, אני מה צריך לעשות? מה כדאי שיקרה? שמה יקרה? שאני אסביר יותר, נכון? כמה עכשיו הוא 4 ריבוע הכללי? כמה עכשיו אחוז השונות המוסברת הכללית? באופן עקרוני, האם זה רק זה? ועוד חלק, נכון? זה 4 ריבוע אחוז השונות המוסברת הכולל. מה? תשמח לשמוע. במשוואה גם זה ממש ברור, שאתה מחבר את הארבעים ואז מוריד את החפיפה. מה אתה שואל? מה בוא נמקד? קודם כל אני יכול לחשב משהו משותף שלהם בעצם. ואני יכול גם לדעת, ואנחנו לא נעשה את החישובים האלו, אני יכול לדעת גם כמה הערך המוסף של כל אחד מהם. אני יכול לעשות את זה. מבחינת נוסחאות. מה שרציתי, למה אני מסייר את הסרטוט, ואני מקווה מאוד שלא תמריתי את הסערות, או לפחות לא יודע, הסרטוט של מי למרות. אבל מה שרציתי להבהיר זה, שבאופן עקרוני, כאשר מכניסים עוד משתנים לתוך מודל, החיים הרי הם מודל רב משתני באופן עקרוני. אין דבר כזה שרק אחד משפיע על דבר אחר, זה כלום. ואז צריך להבין שיש פה קצת כמו בנושא של הניתוח של דוגמי, שיש פה איזושהי תנועה משולבת. וכשאני מכניס עוד משתנה, מן הסתם עוד תכונה, אז אחת יכולה לחפוף לאחרים, והיא אמורה בסופו של יום לתת לי ערך מוסף. כלומר, אם היא תחפוף רק למה שאני X1, אז היא מיותרת. זה מה שאני רוצה להגיד. אז אני מציג את זה דרך הציור המסוים הזה. עכשיו, אם אני אכניס עכשיו את X3, מה יקרה? יהיה פה עוד אחד שיתעסק פה בפנים, אבל לצורך הדיון שלנו והבנת הרעיון, אני לא אכניס עכשיו עוד אחד. אז תמיד יש חפיפות? תמיד תהיינה חפיפות. לפעמים החפיפה שואפת לאפס, אוקיי? לפעמים היא מאוד גבוהה. עכשיו, לא יודע אם זה טוב שהראיתי לכם שם נוסחה או לא טוב שהראיתי לכם נוסחה. באופן עקרוני, נוסחת ה-4 ריבוע הכללי בנויה מהארים של המשתנים בריבוע. לא, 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 אחד משמעית לא. עכשיו, מה כן אני רוצה להראות? מה כן אני רוצה להראות? תראו, אם בין X1 ל-X2 יש R ששואף ל-1, מה צריך לקרות אז פה בציור? אם בין X1 ל-X2 יש מטעם ששואף ל-1, מה צריך לקרות? ככה. ואז בעצם ל-1, נכון, איך הם יצטרכו לראות? יפה, אני אצייר. מה? ככה, זה x1 וזה x2.
נכון? הם יראו ככה. כי המתאם שלהם חופף, כי הם אחד על השני. עליו, באותו מת, אם שואף לאחד, אחד מושלם זה לא יהיה, רק אם זה ממש, אבל משתנים בתהליכי מדידה ובחברה, בכל מכם, זה אף פעם לא יוצא בדיוק אחד. אז זה יכול להיות קרוב לאחד, אז זה ייראה משהו כזה, מעין שאחד מאוד קרוב, מאוד, כאילו, כמעט מושלם על השני. זה ה-Y. עקרוני, כשאני מכניס עוד משתנה למודל, אז בעצם הוא אמור להעלות את החלק המוסבר, אבל מן הסתם תמיד יש גם חפיפות בין זה שנכנס לאלו למי שבפנים. מה זה בעצם אומר? חפיפה מתבטאת, קודם כל מתבטאת מתמטית בערך המתאם פירסון שביניהם. ככל שהמתאם פירסון בין שניהם יותר חזק, ככה הם יותר חופפים. וכשאין ביניהם, אני אראה שתי דוגמאות קיצון. סליחה רגע, אני לא מבינה את המשמעות, אז לא רגע את המספרים פירסון. דיברת איתנו בהתחלה על זה ש-X1 נגיד זה השטח. כן. אוקיי, כמה בעצם זה משפיע על כל המחיר של הדירה? כן. עכשיו יש לנו את הקומה. כן. איך זה קשור, זאת אומרת, למה זה בכלל, למה יש חפיפה עם השטח? למה שתהיה מבחינה הגיונית חפיפה בשטח? למה זה לא עוד חלק פשוט? אוקיי. עכשיו, כי את עכשיו מייחסת את ההיגיון האינטואיטיבי והבריא שלך כרגע לדוגמה, וזה נכון. למה שתהיה חפיפה בין שטח הדירה לקומה, אוקיי? עכשיו, דרך אגב, ישנם אולי בניינים ומקומות שדווקא ככל שהדירות בקומות יותר גבוהות, אולי השטח יותר גדול, ו... יכול להיות. אוקיי. עכשיו, זה מה שיכול לקרות. עכשיו, בוא נניח ויש משהו מסוים. אז אם ככל שהקומה יותר גדולה, הדירה בעלת שטח יותר גדול, אז מן הסתם שני אלו יהיו יותר דומים זה לזה. ובמצבים כאלו מה שיקרה, במצבים כאלו אם זה ה-Y, כאשר יש נניח X1 ו-X2, כן, כמו שאמרתי, יש להם ה-R שלהם, R1, 2, דומה לאחד, אז אם זה מה שיסביר X1, אז X2 יסביר את אותו אחוז, פחות או יותר. ואז מבחינתי כחוקר זה מצב לא טוב. אני אומר עוד פעם, ההיגיון האינטואיטיבי שלך לחבר בין שטח לקומה הצודקת, למה שזה קשור? במדינה שיש קשר, אז האחד הופך להיות מיותר. אם יש קשר או חפיפה גבוהה, אחד מהם הופך להיות מיותר. במצב לעומת זאת נניח ואין קשר בין השטח לקומה, אז איך אנחנו נראה כאשר R1 עם 2 שואף לאפס, אז בעצם יהיה זה x1 ופה x2. ואז בעצם סך ההסבר שלי יהיה יותר גדול מאשר כאן. זה כאילו הופך אותם לבלתי תלויים גם בינם לבין עצמם. כן, את מידת חוסר התלות ביניהם. עד כמה שהם תלויים, קשורים זה לזה או לא קשורים זה לזה. כך. זה קשר בין ה-X'ים וה-R'ים. עכשיו, כשאני בונה מודל שיש בו כמה משתנים, שני פקטורים שצריכים לקחת בחשבון זה, האחד זה עד כמה כל משתנה משפיע על Y, שהוא תורם למודל מצד אחד, ומצד שני, עד כמה הוא לא חופף לאחרים. אלו הם שני הפקטורים שהם רלוונטיים, והם בסך הכל מתבטאים דרך נוסחאות של מתאמים ו-R בריבוע. זה זה, כי הוא לא חופף את הכוונה לא זה, נכון. זה כמו שאם תיקח נגיד שטח במספר חדרים, זה יהיה בערך חופף כמעט... נכון. בדירות סטנדרטיות זה יהיה חופף כמעט, אז אין כן. גם לבדוק את שניהם. נניח, שטח ומספר חדרים, ככל שהשטח יותר גדול, ככל מספר חדרים, השטח יותר גדול, ואז אם נסתם תהיה חפיפה, נכון? דוגמה, אם הייתי לוקח X3, מספר חדרים, אז בהחלט יכול להיות שלא היה טעם להכניס אותו למודל, כי הוא היה חופף מאוד ל-X2. נכון, אחד מהם היה מיותר מבחינתי. אוקיי? עכשיו, זה הדיון ברמה העקרונית.
עכשיו, איך אנחנו רואים את זה בעצם בפועל? כי אנחנו בסופו של דבר צריכים לראות את זה בפועל ולקבל החלטות, נכון? זה הדיון ברמה העקרונית. שכשאני בונה משוואה עם הרבה מאוד משתנים, כמה משתנים, 3-4, אז תמיד יהיה לי עניינים, נושאים של חפיפה, חוסר חפיפה בין הבלתי תלויים, ויהיה לי גם יכולת הסבר של כל אחד מהם את המשתנה התלוי. אז אנחנו מוכנים את כל אחד את האחוז של אותו מוסברת של אותו משתנה ואת המתאם? לא, לא. תכף תראי מה יש. אז מה יש בפועל? תכף תראי. יהיה לכם אחוז שונות מוסברת גדול, והערך המוסף של כל אחד אנחנו נראה דרך המבחנה איתי. כתבתי פה כמה משפטים שנראים לי משפטים מרכזיים, והצגתי את זה באמצעות נוסחת השינוי. אמרתי ככה, אם קשר בין המשתנים חזק, אז אחוז השונות המוסברת הכללי אינו גבוה משמעותית, מאחוז השונות המוסברת של הגבוה מביניהם. זה נקרא תופעה של קו-ליניאריות, כלומר ליניאריות משותפת. זה המצב הזה. אני חוזר, המשפטים שכתבתי פה זה משפטים מסכמים מבחינתי, וכל אחד מהם מייצג מצב. מה שאני מדגיש כרגע, אם הקשר בין שני המשתנים הבלתי תלויים חזק, אז אחוז השונות המוסברת אינו גבוה משמעותית מאחוז השונות המוסברת של הגבוה מביניהם. כלומר, כמו פה, כמו בסרטוט הזה, שהם חופפים זה לזה, ואז בעצם זה נקרא תופעה של קו-ליניאריות, כלומר ליניאריות משותפת. אם הקשר ביניהם חלש, כמו בדוגמה השנייה, למעלה, קשר שואף לאפס, אז אחוז השונות המוסברת הכללי דומה לסכום של כל אחד, של אחוז השונות המוסברת של כל אחד באמצעות כל אחד מהבלתי תלויים, אוקיי? ואז אנחנו בעצם מקבלים איזושהי מקסום של המודל, של המודל שלי יותר טוב, מסביר יותר, זה המצב הזה, ו... דבר נוסף אמרתי, ואני ככה קצת מסייג אם נתחיל לפתוח אותו עכשיו או לא, אם ניכנס לזה, באופן תיאורטי, כשישנם קשרים שליליים בין משתנים במודל, לפעמים יכול להיות מצב שההסבר של הסך הכל הוא גדול יותר מאשר כשיש גם קשרים של אפס. נתתי את זה ככה, מצב שבו אחוז השונות המוסברת גדול מסכום אחוזי השונות המוסברת של Y באמצעות כל אחד מהבלתי תלויים, יכול לקרות רק אם יש קשרים שליליים במודל. עכשיו, הערה, אם אנחנו נתקל בזה לתוך הזה, אז אני אבהיר את זה קצת יותר. כרגע תשאירו את זה בהולד, בסדר? עכשיו, מה שאנחנו פה עושים בנושא של רגרסיה רב משתנית, אנחנו בעצם עושים מספר בדיקות שמופיעות בעמוד הבא. מבחן אחד שאנחנו עושים, מבחן למובהקות משוואת הרגרסיה המרובה. בעצם, אני אמחוק פה את הלוח. הוא בעצם בודק את כל קבוצת המשתנים. את כל המשתנים בודקים יחד. רואים עם כל הקבוצה, עם כל המשתנים שלקחתי, גיל, קומה, שטח, whatever, יכולים לנבא את מחיר של הדירה. זה מבחן סטטיסטי אחד שיהיה לנו. אתם תראו איפה אנחנו רואים את זה, נקרא דרך טבלת הנובה. קצת דומה למה שעשינו בניתוח שונות, זה לא במקרה הזה בעל אותו עיקרון. כן? דרך טבלת הנובה. מבחן סטטיסטי אחר שיהיה לנו, שבעצם יבדוק מה? את הערך המוסף של כל אחד מהמשתנים. את לא תעשי, זה הכל מופיע כבר בפלט. רק תצטרכי לשלוף את הנתון הרלוונטי לבתים לשאלה שאני מבקש. מבחן לבדיקת, קראתי זה מקדמי הרגרסיה החלקיים, כי זה בעצם מקדם שהוא חלק ממשוואה. ואז בעצם אני בודק שיפוע אחד, כמו שעשיתי אתכם בהתחלה, כשהיה רק אחד, בודק כל אחד מהשיפועים, זה בעצם בודק את הערך המוסף שלו, דרך מבחן T. אוקיי? האם הוא מובהק או לא מובהק? דרך מבחן T. אוקיי? ואני מסכים שזה מאוד קשה להבין את זה ככה, עד שלא רואים איזושהי דוגמה בשביל לחוש את הדברים. אז בואו ניכנס לדוגמה, בואו נראה מה הדוגמה שיש לנו פה. למשל, ניבוי שכר של עובדים, ניבוי השכר,
באמצעות הגיל, רמת השכלה, ותק וותק במקום העבודה. למה אתם צריכים את ההגדרה של מבחן T? מה זה נותן לכם? לא, אנחנו לא לומדים, אנחנו לא נכנסים, תעצרי. אנחנו לא נכנסים כרגע למבחנים הסטטיסטיים. כל מה שאני רוצה להגיד זה שאני אצפה מכם לדעת מאיזה מקום לשלוף נתון מסוים. את לא צריכה לדעת מה זה מבחן T לצורך העניין. זה מיותר, באמת שזה מיותר. לא, אני כן זה מיותר. זה מיותר. מה, אני אתחיל להסביר לך מה זה מבחן T באופן עקרוני עכשיו? זה לא הדיון, כאילו, אני רק אמרתי שזה מיוצג על ידי מבחן סטטיסטי אחר מבחינתך, אוקיי? זה כל מה שזה אחר. זה הכל. אני, ברור, הכל אנחנו נעשה דרך הפלט. אין מה, אני לא צריך, לא לחפש לכם בכלום. הוואי פה שלי זה השכר, ואני רוצה לנבא אותו באמצעות גיל, השכלה, ומה עוד? וותק במקום העבודה. ותק. אוקיי? זה בעצם שלושת המשתנים שאיתם אני רוצה לנבא את השכר. דרך אגב, גם במפגש שרונן עשה אתכם למשל להערכה של שכר, אוקיי? שרונן המתרגל עשה אתכם מפגש בנושא של השכר וראה לכם למשל יישומים של סטטיסטיקה תיאורית של סקרי שכר. אתה יכול, א', כמו שאמרנו, למשל להשתמש בנתוני של סקר, אתה גם יכול לקחת את נתוני הסקר לצורך העניין ולבנות באמצעותם איזשהו סוג של משוואה של אתה תוכל לנבא או לדייק את השכר שאתה רוצה לתת למישהו על סמך מספר פרמטרים ולא רק על סמך איזשהו נתון אחד. אנחנו... מה? כן. אז ככה. כן. אז בשלב הראשון, באמת שאני עושה, אני מראה טבלה של מתאמים. בשביל לראות בכלל איך קבוצת המשתנים הזאת מתנהגת אחד עם השני. השכר, כן, סלרי, זה בעצם זה השכר. ומה אנחנו יכולים לראות לגבי הקשר עם המשתנים? לגיל יש מה? מתאם של כמה? 0.5? לא, חזק. בינוני. השכלה יש גם מתאם אפילו קצת יותר חזק, נכון? 5-5-1. ולוותק אפילו מבין השלושה הוא קצת יותר חזק משלושתם, נכון? אוקיי? עכשיו, מה עוד אנחנו יכולים לראות? שכל אחד מהמתאמים הללו מובהק. כלומר, לכל אחד מהמשתנים יש השפעה מוכחת, אוקיי? יש לו השפעה מעבר לקבוצת המדגם, אלא גם בהשלכה לאוכלוסייה. לכל אחד מהמשתנים... למה? השיג. מה זה השיג נותן? כולם שואפים לאפס. כל השיג עם אפס. זה השפעה למתאם באוכלוסייה? כן, בדיוק. הרי יש לי... עכשיו תראו... קודם כל עברנו על מתאמי פירסון של כל אחד עם המשתנה, עם המשתנה התלוי. עברנו, ראינו 1, 0.5, 0.55 ו-0.6, 6.6, אוקיי? יפה. אחר כך אמרתי שכל אחד מהמתאמים הוא מובהק. איך אני יודע את זה? הסיגים הם אפס לשלושתם. כלומר, לכל אחד מהמשתנים הללו יש קשר סטטיסטי מוכח עם משתנה השכר. מוכח, כלומר, מבחינתי גם לא רק במדגם, אלא גם באוכלוסייה. אני יכול להסיק מהקבוצה את המדגם פה, שגם באוכלוסייה יש קשר לכל אחד מהמשתנים האלו עם השכר. לכל אחד. יש השפעה של שלושתם קודם כל למשתנה התלוי, זה ברור. המודל שאנחנו בונים פה בונה ששלושה משתנים משפיעים, לכל אחד מהם, כאילו השפעה היא, כנראה שההשפעה היא לא השפעה חלק, כנראה, אני לא יודע, אני לא יודע להעריך מה גודל ההשפעה, אמרתי לך לגבי האוכלוסייה, אני לא יודע להעריך מה גודל ההשפעה. אוקיי? עכשיו, מה עוד אנחנו רואים על הקשר בין המשתנים הבלתי תלויים? אתם רואים, זה מין מטריצה כזאת, טבלה. עכשיו פה, אלו כל הקשר של כל אחד מה-X'ים עם ה-Y, נכון? X1, X2, X3,
עם Y. X1, X2, X3. מה עוד אנחנו יכולים לראות פה במתאמים? כן, מה אנחנו רואים? בין מי? זה מה? בין X2 ל-X1. בין רמת השכלה לגיל של העובד יש קשר מאוד גבוה, קשר חזק, 876, אוקיי? מה עוד? בין X3 ל-X1 קשר שואף ל-0, 0.036. בין X3 ל-X1, מה? בין הוותק לרמת השכלה. ותק בחודשים. חלש. חלש. בין ההשכלה לוותק זה גבוה. בין ההשכלה לוותק זה גבוה. אתם רוצים שאני אשאל לכם בין מי למי כל אחד? זה בין X, זה בין ההשכלה. לפי השורה והעמודה. בין השכלה לגיל 876. בין השכלה לגיל 876. בין ותק לגיל 0.036 ובין ותק להשכלה 0.208. רגע, אבל לא כולם מובהקים, יש שם סיגים... בסדר, מה קשרים חלשים, לא מובהקים. בין גיל לוותק זה מתאם נמוך? כן, 0.036. שואף לאפס. תמונת מראה כאילו אבל? לא, לא. אין פה תמונת מראה. אה, אלו. אלו שלמטה, כן, סליחה, לא הבאתי את זה של אלו תמונת מראה, לא. אוקיי? ואז למעשה מבחינה חזותית, איך נראה המודל שלנו? ככה, כסקיצה, לא שאנחנו מתחייבים על זה יותר מדי. אם זה Y, נכון? אוקיי? יש לנו את X1 שמסביר קצת. או קצת, כאילו גם כן, רבע. לא, 0.5 בריבוע. לא מסביר 50%. 0.5 זה לא מסביר 50%. 0.5 בריבוע, אתה יודע מה ההסברה שלו, זה רבע. נכון? אוקיי. יש לנו בעצם עם זה, נניח, X1. מה קורה עם X2? איך הוא צריך להיראות? מה? עליו, לצידו, איפה? פה נעשות את X2? חופף לו? חופף לו, נכון? כי 876 זה הרבה, זה כמעט 80%, 87 בריבוע זה כאילו, כמעט 0.9 בריבוע זה 81% או משהו כזה שלך. חופף למי? ל-X1. נגיד. X2 צריך להראות משהו כזה. ואיפה נמצא X3? הוא קשור אליהם? שואף ל-0, אז רק באופן סכמטי הוא צריך להראות... איפשהו כאן. הוא גם מסביר קצת יותר מהם, משהו כזה, אוקיי? בערך. זה X3. עכשיו בואו נראה את התוצאות עצמן. מן הסתם. בואו נראה מה יצא. מה? כן. שורה הראשונה זה פירסון קורליישן, שורה שנייה השיג. אוקיי? בואו נמשיך הלאה. אז יש פה כמובן סטטיסטיקה תיאורית. יש פה את המודל שבניתי. הכנסתי את כל המשתנים לתוך המשוואה. הכנסתי את כל המשתנים לתוך המשוואה, עשיתי סלט עם כולם. ומה קיבלתי? אז ככה. החלק הראשון, הטבלה הראשונה, גם פה אנחנו ניקח משהו אחד בעיקרון מתוך זה. R סקוויר זה אחוז השונות המוסברת הכללי, הכולל. כמה הוא? כן, כמעט 74%, נכון. זה? אחוז השונות המוסברת הכללי. כמה הוא? בדוגמה שלנו, אני יכול להגיד ששלושת המשתנים, ותק, השכלה וגיל, מסבירים כמה אחוז? 70. כמעט 74%, 73.5% ממה? מהבדלי השכר. חוזר,
כן, ותק, גיל והשכלה, מסבירים 73.5% מההבדלים בשכר. לא מעט, זה הרבה. זה האחוז שאני מסברת. האר הוא השורש החיובי שלו. הוא לא במקרה נקרא אר גדול, כי זה מדובר ברגסיה מרובה, זה מסומן כאר, כאות אר גדולה. אוקיי? זה השורש החיובי שלו. זה כמו מתאם פירסון, אבל עם כמה משתנים. אוקיי? לא מעבר לאחוז שונות מוסברת שאנחנו דיברנו, רק אני... A זה הערת שוליים, שהמנבאים הם job seniority, level of in education ו-age of employee. אוקיי? אז זהו, שורש 4 ריבוע. זה כמו מתאם פירסון, אבל שיש לך יותר משני משתנים. אז זהו, זה לא קריטי, כלומר, אפשר, הוא לא נותן, אין לי ערך מוסף בו כרגע מעבר ל-4 ריבוע. בין R ל-4 ריבוע מבחינתי אין משמעות כשאני רוצה לבדוק תרומה שמשתנה למודל. זה כל מה שיש לנו כרגע מכאן. הלאה. לאחר מכן, יש טבלת מקור שונות. ויש את המשוואה. בואו נתחיל מהמשוואה. אין לנו הרבה זמן להתחיל ולגמור, אבל אנחנו נעשה מה שאפשר. מה המשוואה? אמרתי לעזוב, נגיע למשוואה. זאת המשוואה. מה המשוואה? מה המשוואה לניבוי השכר? אוקיי, בואו נקרא, אתם יכולים להקריא לי, להכתיב לי את המשוואה? ה-A הוא -91.51. זה ניבוי שכר. משוואה לניבוי שכר באמצעות כל המשתנים, אני לא ארשום אותם עוד פעם, כן? מבחינה עקרונית. אז Y קרוב השווה למה? מינוס 91.5 ועוד מה? X1 כפול 4.5. זה הרי B1, B2. B3, וזה A. כן. אלא אם כן יש מישהו לפניו מינוס, אז זה יהיה מינוס. רגע, רגע, אל תרצו, קודם כל נרשום את המשוואה, אחרי זה נחשב. 915 ועוד 4.165 כפול X1 ועוד 266.143. עושה את זה 140. אפשר להתחיל... גם ככה יש פה הרבה מספרים. X2 ועוד 69.07 X3. זאת המשוואה לניבוי השכר באמצעות שלושת ה-X'ים. זאת אומרת, אם אני רוצה לנבא שכר של עובד, מה אני צריך? תנו לי נתונים, יפה. בואו נניח, ניקח עובד, סתם לצורך העניין, עובד שהגיל שלו 30, ניקח מספרים עגולים, בסדר? שנות השכלה שלו, 5 זה 100, טוב. 10. X2, 10. ו-X3, ותק בחודשים, אוקיי? כמה? 20 חודש. נניח. סתם זרקתי כרגע מספרים, כדי שיהיו לנו מספרים נוחים. בואו נעשה לו ניבוי של השכר. כמה צריך להיות? מציבים. כן, מציבים, בואו נעשה. ועוד... אחד יעשה, אל תעשו כולם, לא צריך... אחד שיעשה שיותר זריז ככה במחשבון. וואי, קובע, שווה מינוס 91.5 ועוד 416 כפול 30 ועוד 266.14 כפול 10. ועוד 69. כמה? נו, אחד שעשה חשבון. זה 2,600 בערך. זה 4 כפול 30. 100. כמעט 125.
זה 69 כפול, זה 70, זה... אוקיי? אז כמה? 76. אוקיי? זאת התחזית. זאת התחזית לשכר של עובד, שאלו הם המשתנים שלו. אלו הם ערכי המדדים שלקחתי. עכשיו, מה צפוי לקרות לעובד הזה בשנה הבאה? אז צריך יהיה להזיז לו מה? להוסיף לו ל-X יחידה אחת, וגם אולי ותק, אולי נוסיף לו גם ותק, נכון? או אולי גם ילך ללימודים, תלוי. הלוואי, ברור שהלוואי וזה היה נכון. אבל באופן עקרוני, בוא... לא בטוח. למה? כי זה קופי של 266. עדיין לא אומר כלום. לא. מה שזה אומר, רק בשביל להבין, נניח את ה-266, מה זה אומר? זה אומר ככה, שאם, מה אומר ה-266? שאם עובד יוסיף שנת השכלה, אחת, אבל הגיל שלו והוותק המקצועי שלו ישארו אותו דבר, השכר שלו צפוי לגדול בכמה? 266 שקלים, בסדר? זה, אני חוזר, מה שלא תמיד יכול להיות מציאותי בכלל, כי הרי אם הוא הולך לשנת לימודים, זה לא בהכרח אומר, אבל באופן עקרוני, גם אם אנחנו נרצה לבנות מזה מפתח לצורך העניין להחליט על שכר של איזשהו עובד, אז אם עובד, אם נניח שזאת משוואת השכר שאני רוצה לתת, אז באופן עקרוני, אם אני רוצה לקחת עובד שהשכר שלו, סליחה, ששנות השכלה שלו בשנה אחת יותר גבוהות, ובעלי אותו גיל וניסיון מקצועי, או ותק מקצועי, אני אוסיף להם לשכר עוד 266 שקלים. בסדר? או נחזור על זה עוד פעם? כן. כן. אני חוזר עוד פעם, פעם אחרונה. אם לעובד, אני מדבר עכשיו על משמעות למשל של B2, של אחד מהשיפועים. אם לעובד תתווסף שנת השכלה אחת, והגיל והוותק המקצועי לא ישתנו, יוחזקו קבועים, אוקיי? אז אני צופה... אני אצפה שהשכר שלו יעלה בכמה? 266 שקלים. זה השינוי שצפוי, זה השינוי שצפוי ל-Y, כאשר אני מזיז את אותו X ביחידה אחת, וכל שאר ה-X'ים קבועים. אוקיי? אני חוזר, השיפוע החלקי, השיפוע של אחד מהם, לא משנה של מי הם, מייצג את השיפוע של כל אחד מהמשתנים, מייצג את השינוי שצפוי, את השינוי שצפוי ל-Y, כשאני אזיז את אותו X ביחידה אחת, השיפוע החלקי, השיפוע של כל אחד מהם מייצג את השינוי שצפוי ל-Y, כשאני אזיז את X ביחידה אחת, וכל שאר המשתנים, מה קורה איתם? נשארים קבועים. זה לא משנה איזה מהשיפוע. נכון, באופן עקרוני, לכל אחד מהם זה אותו רעיון. מה? נכון, זה במקרה הזה, לא תמיד בכל משוואה יש לך יתרון או איזשהו סוג של הסבר מדויק או תואם לשטח של כל אחד מהאפשרויות, אבל חשוב לדעת את זה ולהחזיק את זה בראש, אוקיי? זה נכון שבמקרה בדוגמאות אין לזה משהו יישומי, כי אם עובד הולך ללמוד שנת לימודים אז הוא גם מתבגר בשנה וגם הוותק המקצועי שלו גדל, ברור. אבל רציתי להפריד במשמעות המקדם החלקי בתוך משוואה כוללת. שנייה. כן, אוקיי. עכשיו, ככה. כשאנחנו בודקים, נעשה את זה דבר כזה. יש פה שני דברים שאנחנו מן הסתם נצטרך לעשות אותם בשבוע הבא. הפעם זה יהיה פחות רלוונטי. בעיקרון, דרך אגב, משלושת המשתנים הללו,
מי מהם מובהק? האם שלושתם תורמים או לא? מי? לא רגיל. רק גיל לא תורם, נכון? מי תורם? השכלה. כי המשתנה שלהם, השיפוע שלהם מובהק, נכון? אוקיי? עכשיו, וחוץ מזה, למעלה מופיע בעצם בדיקה של כל המשוואה. למעלה, בטבלת מקור שונות, ואני לא אחפש רק מחפש מטבעים, אלא רק דרך השיג, לבדוק האם המשוואה, כל המשוואה מובהקת או לא. בדיקת מובהקות המשוואה בעצם בוחנת את כל המשתנים יחד. האם שלושתם משפיעים או לא משפיעים? אוקיי? האם שלושתם משפיעים או לא משפיעים? משפיעים. נכון? נכון, להשיג למעלה. אתם שמים לב שיש הבדל. שיג למעלה הוא של שלושתם יחד. שיג למעלה הוא של כל המשוואה יחד, שלושת ה-X'ים. ואילו כל אחד מכאן זה כל אחד... יש לזה H0 ו-H1. שנייה אחת. הבדיקת המשוואה הכוללת נראית ככה. נכון. דקה. שנייה. לא. בית ה-1 שווה בית ה-2 שווה בית ה-3 שווה 0. בית ה-1 אחרת. דקה, אני רק אסיים את החלק הזה. בדיקת מובהקות המשוואה. בדיקת מובהקות המשוואה אומרת, ה-H0 אומרת, שלושת המשתנים לא תורמים דבר. כל השיפועים שווים לאפס, שווים לאפס. H1 אומרת אחרת. ועל פי השיג, אנחנו מחליטים, דוחים או לא דוחים את H0. אוקיי? אם שיג שווה 0 קטן מאלפא, מכאן דוחים את H0. אוקיי? כלומר, H0 זה שלושת השיפועים שווים לאפס. ב-H1, אחרת, יש לפחות משתנה אחד משפיע. אוקיי? ואם השיא קטן מאלפא, דוחים את השארת האפס, ואם לא קטן, לא דוחים. באופן עקרוני, אם פה אנחנו לא דוחים את האפס, אז מן הסתם אין טעם לעבור להמשך, כי אז אף אחד מהם בעצם לא תורם. בסדר? אני יודע שזה על קצה המזלג בסוף השיעור. נראה אם אני יכול לתת לכם משהו בחילת שיעור הבא, אנחנו נעשה את זה גם בשיעור הבא, כי נמשיך את זה גם בשיעור הבא.